אוקיי. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז על מה הקורס הזה מדבר? בגדול, הקורס הזה מדבר על חישובים. בהקשר של חישובים אנחנו יותר מתעניינים במגבלות של חישובים, אנחנו נראה איזה דברים אנחנו יכולים לחשב ואיזה דברים לא, ואיזה דברים אנחנו יכולים לחשב באופן יעיל ומה לא ניתן לחשב באופן יעיל, ואנחנו נראה יותר בהמשך של הקורס. אבל לפני שאנחנו בכלל מדברים על מה ניתן לחשב ומה לא ניתן לחשב, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו מודל מתמטי שאנחנו נוכל להגדיר דברים באופן מדויק ועליו להוכיח איזשהם תוצאות של קושי, והוא יהיה הבסיס לכל התוצאות של הקושי שאנחנו רוצים להראות. אוקיי, אז איך נראה המודל של החישוב שאנחנו נשתמש פה בקורס? הוא נקרא מודל של מכונת טיורינג. לדעתי אתם כבר ראיתם את זה היום בהרצאה, ואני אחזור בגדול על איך מכונת טיורינג נראית. אז היא מורכבת משלושה דברים. הדבר הראשון זה סרט שמחולק לתאים, והוא אינסופי לאיזשהו כיוון מסוים, נניח לכיוון ימין. זאת אומרת שיש לנו אינסוף תאים, והתאים הם מספרים, 1, 2, 3, 4 וכן הלאה. בכל תא אנחנו שומרים איזשהו סימן, זה יכול להיות 0, 1, 0, 0 וכו', ויש לנו גם תאים ריקים. תאים ריקים אנחנו מסמנים עם איזשהו סימן מיוחד שנקרא בלנק, זה התו שמסמן לנו את התא הריק. אוקיי, זה הסרט. המרכיב הבא במכונה נקרא הראש, איזשהו ראש שעומד על אחד מהתאים בסרט, והוא יכול לקרוא את התוכן של התא, הוא יכול לכתוב איזשהו סימן חדש לתא הזה. הראש הזה גם יכול לזוז, אני יכול לזוז אותו צעד אחד ימינה, צעד אחד שמאלה. אוקיי, ויש לנו גם מצבים. יש לנו איזשהם מצבי בקרה, Q0, Q1 וכן הלאה. איזושהי קבוצה סופית של מצבי בקרה, והם באים להראות לנו עוד איזשהו אלמנט במכונה שיעזור לנו במהלך הריצה של תכף שנראה דוגמאות, תבינו בדיוק למה צריך מצבים. יכול להיות שחלק מכם שעשיתם את הקורס באוטומטים כבר מכירים את הסגנון הזה של איזשהו מודל של חישוב, אבל עוד נראה דוגמאות ואני מאמין שזה יותר ברור. אוקיי, אז איך מתבצע החישוב? אז בתחילת החישוב יש לנו איזושהי מילת קלט. מילת הקלט X רשומה על הסרט החל מהתא השמאלי ביותר. ויתר התאים שבסרט הם ריקים כמובן. הראש הוא עומד על התא הראשון. והמצב שאנחנו נמצאים בו בהתחלה הוא Q0, המצב ההתחלתי. אוקיי, ככה נראית המכונה, ככה נראית המערכת בתחילת החישוב. איך נראה צעד של חישוב? אז מה זה צעד? אני עכשיו רוצה לראות מה המצב שאני נמצא בו ולהחליט מה אני רוצה לעשות. אז אני קורא את התא שעליו מצביע הראש, אני רואה מה התוכן שרשום בו, ולפי מה שרשום בתוך התא והמצב הנוכחי שאני נמצא בו, אני מחליט מה לעשות. אז לפי תוכן התא שעליו מצביע הראש והמצב הנוכחי, אז אני עובר לאיזשהו מצב, נעבור למצב כלשהו, כלומר אני משנה מצב, יכול להיות שאני אפילו נשאר באותו מצב, אבל יש פה איזשהו אפשרות לשנות את המצב. אני כותב איזשהו סימן לתא הזה, כותבים סימן לתא, ומזיזים את הראש
צד אחד ימינה, צד אחד שמאלה, או שמשאירים אותו במקום. אז כותב ימינה או שמאלה, או שמשאירים במקום. מה קורה בסיום החישוב? או יותר נכון, מתי החישוב מסתיים? החישוב מסתיים כשאנחנו מגיעים לאיזשהו מצב סופי. החישוב מסתיים כאשר מגיעים למצב סופי. מה זה מצב סופי? זה איזשהו מצב שהוא יגדר מראש להיות מצב סופי. זה אחד ממצבי הבקרה, ואנחנו פשוט סימנו אותו מראש בתור מצב סופי. תכף נראה איפה זה מופיע בהגדרה וזה יהיה ברור. אוקיי, ובמצב כזה אני רוצה שיהיה לי איזשהו פלט. התחלתי עם איזשהו קלט, היה לי מילת קלט, x, וביצעתי איזושהי סדרה של פעולות, זה היה חישוב, ובסוף אני רוצה שיהיה לי גם איזשהו פלט. איך אנחנו מגדירים את הפלט פה? הפלט הוא תוכן הסרט שמשמאל לראש. מה זה אומר? אם החישוב יסתיים כשהראש מצביע על התא הזה, אז התוכן זה המילה הזאת. כלומר, המילה שרשומה על התאים שהם משמאל לראש. יפה. אז יש לכם שאלות בינתיים? זה נראה לי משהו שראיתם היום בהרצאה. ואני בטוח גם שחלק לא ראו עדיין את ההרצאה, אבל צד זה בגודל אחד. מה? שוב? צד זה תמיד בגודל אחד, ימין השמאל. כן, בגודל של אחד הוא תמיד יכיל סימן אחד מאלף ב'. יש לי גם שאלה. כן. הפלט זה בעצם כל מה שנמצא משמאל לסרט, לא משנה באיזה אורך זה? כן, כל מה שנמצא משמאל לראש, זה יהיה הפלט של החישוב. שימו לב שתמיד יהיו לי מספר סופי של תאים שנמצאים משמאל לראש, כי הסרט הוא אינסופי, הוא סופי בכיוון הזה. אגב, אם אתם באים לתרגולים האלה, כדאי לכם גם לבוא להרצאות של ימי ראשון, כי אחרת זה יהיה בעיה מבחינת החומר בתרגולים, שהרבה פעמים אנחנו מתבססים על הדברים שהיו בהרצאה. היום אנחנו חוזרים הרבה על ההגדרות, ובעצם מראים את הכל שוב, אבל בהמשך זה יהיה יותר בעיה. אוקיי. טוב, אז בואו נגדיר את זה בצורה פורמלית. צריך להחליף ללוח השני, אנחנו עושים את זה? לא? אוקיי. הגדרה. מכונת טיורינג, או בקיצור מ"ט, היא שביעייה. אז אני אסמן בתור M, יהיה לנו פה את Q, Q0, F, גמא, סיגמה, בלנק ודלטה, כאשר Q זה קבוצה סופית של מצבי בקרה. כמו שאמרתי קודם, זה קריטי שהקבוצה הזאת תהיה סופית, כי אחרת המכונה שאנחנו נקבל היא תהיה חזקה מדי, אנחנו נראה את זה בעוד שבוע או שבועיים. אוקיי, Q0 זה המצב ההתחלתי, הוא שייך ל-Q. F זו הקבוצה של המצבים הסופיים, והיא גם כן מוכלת ב-Q. גמא זה א' ב' העבודה, אז זה קבוצה סופית. F מוכלת ממש? מה? F מוכלת ממש? כן, אפשר להניח שהיא מוכלת ממש, זה עניין של הגדרה. שאלה אם ה-Q0 יכול להיות מצב סופי או לא. כן, אפשר להניח שהיא מוכלת ממש. זה לא מאוד קריטי. אוקיי, סיגמה היא מוכלת בגמא, והיא א' ב' הקלט.
כלומר, א' ב' הקלט זה התאים שמהם, התווים שמהם מורכבת מילת קלט, וא' ב' העבודה זה תווים שאני יכול לקרוא ולכתוב על הסרט. תכף נראה דוגמה לזה שאנחנו משתמשים בעוד תווים מיוחדים בגמא. בלנק זה הסימן של התא ריק, ואני דורש שהוא יהיה שייך לגמא, אבל לא לסיגמה. למה אני חושב שהוא לא יהיה בסיגמה? כי הוא משמש את סיום הקלט, לא? כאילו, איך היית מבדיל? כן, הייתי רוצה לדעת מתי המילת הקלט מסתיימת. הרי אם הוא לא היה חלק, אם הוא כן היה חלק מהקלט, אז לא הייתי יכול לדעת האם המילת קלט מסתיימת או לא. או איפה היא מסתיימת. אוקיי, אז זה תו שמסמן את אותה הרי. ודלטה זאת פונקציית המעברים. ואיך היא מוגדרת? זו פונקציה שהיא מקבלת איזשהו מצב לא סופי, איזשהו מצב לא סופי, ותו מאלף בית העבודה. כלומר, אני רוצה להתאים לכל מצב לא סופי ולכל תו איזשהו מצב חדש, ואיזשהו תו חדש שאני ארשום על הסרט, ואיזשהו כיוון שאליו אני אזיז את הראש. יכול להיות שמאלה, ימינה, או להישאר במקום. כן, זה left ו-right או stay. אוקיי, זאת ההגדרה של המכונה. יש לכם שאלות? לא כל כך מובן לי מה זה א' ב' העבודה. א' ב' העבודה זה התווים שאני יכול לקרוא או לכתוב מהסרט. למשל פה בדוגמה הזאת, יש לי את התווים 0, 1 ובלנק, אז זה יהיה א' ב' העבודה שלי. אוקיי? תכף אנחנו נראה איזושהי דוגמה שהא' ב' תהיה טיפה יותר מורכב, ויהיה לנו עוד איזשהו סימן. צריך להחליף את הלוח כשאתה עובר לשם, כי לא ראינו אותך. אוקיי, כן, צודקים. אז בדוגמה שהראיתי מקודם בהתחלה, היה שם סרט שהיו בו... אוקיי, עכשיו אתם רואים. שהיו בו את התווים 0 ו-1 ובלנק, אז במקרה הזה, א' ב' העבודה יהיה 0, 1 ובלנק. אוקיי, אז הדבר הבא שאני רוצה להגדיר זה קונפיגורציות. אוקיי. אז קונפיגורציות. זה איזשהו מושג שאני הולך להגדיר עכשיו. אנחנו לא הולכים ממש להשתמש בו בתרגול הזה, אבל זה כן יהיה שימושי בהמשך הקורס. אז מה זה קונפיגורציה? קונפיגורציה היא תיאור רגעי של המערכת, של המכונה בזמן מסוים. היא תיאור של מערכת בזמן מסוים בחישוב. מה יש בקונפיגורציה? יש בה את כל האינפורמציה שאנחנו צריכים בשביל לדעת באיזה מצב נמצאת המכונה. אז איך היא נראית? אז קונפיגורציה היא תיאור של המערכת בזמן מסוים בחישוב ומסומנת על ידי Q, I ו-W, כאשר Q זה איזשהו מצב, זה המצב הנוכחי, I זה איזשהו מספר טבעי, וזה פשוט המיקום של הראש, זה המספר של התא שעליו מצביע הראש. מיקום הראש על גבי הסרט, ו-W זה איזושהי מילה מעל א' ב' העבודה, וזה פשוט התוכן של הסרט. אבל אתם יכולים לשאול איך יכול להיות שבאמצעות מילה אחת סופית אני יכול לתאר את הסרט. תראה, הסרט הוא אינסופי. אז אני פשוט אגיד לכם שהמילה הזאת היא תכיל את כל
את כל התאים עד המקום שהחל ממנו יש רק תאים ריקים. כלומר, עד המקום שהחל ממנו יש רק ריקים, כלומר רק תאים ריקים. כלומר זה בעצם החלק הרלוונטי של הסרט. W לא תלוי ב-I? הדברים האלה זה כל האינפורמציה שאנחנו צריכים בשביל לתאר את האינפורמציה ברגע הזה. כן, היה לכם שאלה? W לא תלוי ב-I? W לא תלוי ב-I? לא, I נמצאת על איזשהו מקום בסרט. למשל, כאן יש לי איזשהו סרט. יכול להיות ש-I יהיה כאן. מצלמה. וזה לא יהיה רואים כאן. אותך. לא רואים. אוקיי. אוקיי. אז זה הסרט. זה יהיה I שווה 3, וזה יהיה W. זה התוכן של הסרט. אוקיי? אתה יכול לתת דוגמה למתי, זאת אומרת, מתי יהיו לך שתי קונפיגורציות עם W שונה? כן, אם הסרט ייראה בצורה שונה, למשל כאן. כאן הסרט ייראה בצורה שונה. התוכן יהיה שונה, אז הקונפיגורציה שונה. זה התוכן של הסרט. עבור מכונת טיורינג אחת, אתה לא מדבר על סרט ספציפי? לא, והקטע שאתה יכול לרשום גם נראה לי. מתארת איזשהו מצב במהלך החישוב. כלומר, אם במהלך החישוב עברנו לאיזשהו מצב מסוים ושינינו את התוכן של הסרט, אז הקונפיגורציה משתנה. זה תיאור של המערכת באיזושהי נקודת זמן. זה כמו איזשהו סנפשוט של המערכת. אוקיי, בואו נראה את דוגמאות. טוב, נמחק כאן את הלוח הזה. אפשר שאלה? כן. מה זה I עוד פעם? I זה מספר שמציין את המיקום של הראש. המספר של התא שעליו מצביע הראש. כלומר, אם הוא מצביע על תא מספר 3, אז I יהיה 3. אוקיי, אז מה זה קונפיגורציה התחלתית? קונפיגורציה התחלתית על קלט X, איך היא תיראה? היא תהיה, מה המצב שאנחנו נמצאים בו? Q0. Q0, זה המצב ההתחלתי. איפה נמצא הראש? בתא הראשון. 0. או 0, תלוי איך אתם מתחילים לספור. והתוכן של הסרט זה בדיוק הקלט, זה X. אוקיי. מה זה קונפיגורציה סופית? אז קונפיגורציה סופית היא בעצם כל קונפיגורציה שבה המצב הוא מצב סופי. אז כל קונפיגורציה, נקרא לה Q, I, W, שבה Q הוא מצב סופי. כלומר, Q שייך ל-F. אוקיי, ואם אני נמצא בכזאת קונפיגורציה סופית, אז איך יראה הפלט של החישוב? מ-0 עד I-1. או מ-1? או מ-1, כן, תלוי איך מגדירים. אבל כן, אם החישוב יסתיים כשהראש נמצא על גבי התא I, אז הפלט הוא התוכן של W בתאים שמשמאל ל-I. הפלט יהיה W בתאים 1 עד I-1. כן, אם מתחילים לספור מ-0, אז זה מ-0. יופי. הדבר האחרון שאני רוצה להגדיר זה מה הפונקציה שמכונה מחשבת. אז הפונקציה שמכונה מחשבת, מכונה M מחשבת, אנחנו מסמנים אותה F של M, זאת אומרת F של M, והיא מוגדרת להיות F
של m על איזשהו קלט x, הוא יהיה הפלט של m על x, וזה במידה ו-m עצרה. אתם רואים מה אני כותב? זה קטן מדי? קטן מדי. קטן? נכתוב שם. אז f(m) של x, ויהיה הפלט של m על x במידה ו-m עצרה, זה אם m עצרה על x, ואם m לא עצרה, אז הפונקציה לא מוגדרת. אוקיי, זו הגדרה שהיא די טבעית של הפונקציה, של הפונקציה שהמכונה מחשבת. כלומר, הפונקציה תחזיר כפלט את מה שהמכונה תחזיר כפלט, ואם המכונה לא עוצרת, ובכלל אין לה פלט, אז זה אומר שהפונקציה לא מוגדרת. הצרה זה הגיע למצב סופי? הצרה זה הגיע למצב סופי, כן. כשאני מגיע למצב סופי החישוב מסתיים והמכונה עוצרת. כל עוד היא לא מגיעה למצב סופי, החישוב לא מפסיק. דור? יש לכם שאלה? כן, פשוט הרזולוציה אצלי לא הכי טובה, לא יודע אם ניתת אצלי או אצלך, אבל אתה יכול להקריא שוב מה כתבת מפונקציה, פונקציה שמכונה m. הפונקציה שמכונה מחשבת זה זה. כן, אני לא יכול לקרוא, זה... אוקיי, אז הפונקציה של המכונה היא מוגדרת להיות הפלט של m על x, במידה ו-m עצרה על x, ואם m לא עצרה על x, כמו שכתוב פה, אז הפונקציה פשוט לא מוגדרת. אוקיי, תודה. אוקיי, בואו נראה דוגמאות. אוקיי, הדוגמה הראשונה זה מכונת טיורינג שמחשבת את הפונקציה f של x שווה אפסילון. מה זה הפונקציה הזאת? זו פונקציה שלכל קלט, לכל x, היא תחזיר את המילה אפסילון. כלומר, היא תחזיר את המילה הריקה. אז מה המכונה צריכה לעשות בשביל לחשב דבר כזה? מ-Q0 ל-QF ולהחזיר... כן, אני רוצה מיד לעבור למצב סופי ולהשאיר את הראש באותו המקום. כלומר, אני לא רוצה להזיז את הראש בכלל, וככה הפלט שלי זה יהיה מה שמשמאל הראש, שזה בעצם יהיה מילה ריקה. אוקיי, אז איך נבנה את המכונה? אז המכונה היא תהיה השביעייה הבאה. יהיו לי את המצבים Q0 ו-QF. QF יהיה המצב ההתחלתי, ו-QF יהיה המצב הסופי. א' ב' העבודה יהיה 0, 1 ובלנק, וא' ב' הקלט, נניח שהוא 0, 1. התא ריק יהיה בלנק, ודלטה, אני אגדיר אותה עכשיו. ואנחנו עושים משהו מאוד פשוט, שזה פשוט לא לעשות כלום, וזה ישר לעבור למצב סופי. האם צריך להגדיר 0 ו-1? אם צריך להגדיר? לא, אז אני מניח כאן שא' ב' הקלט הוא 0 ו-1, אבל זה לא ממש משנה אם זה יהיה א' ב' אחר. אפשר גם שא' ב' תהיה רק בלנק והקלט כלום? כן, זה נכון לכל א' ב' סופי, מה שאנחנו עושים עכשיו. כלומר, אתה יכול לעשות את הא' ב' הזה בכל דבר אחר וזה יהיה בסדר. אני לא יודע אם זה יהיה מעניין כשא' ב' ריק, אבל זה יהיה בסדר. אוקיי, אז איך הפונקציית מעברים מוגדרת? אז אני רוצה שלא משנה איזה סימן אני רואה, כלומר, לכל סיגמה בגמא, לכל תו שאני רואה מא' ב' העבודה, אז דלטה ב-Q0 סיגמה
מוגדרת להיות QF, אני רוצה לעבור למצב הסופי, אני יכול לכתוב את סיגמה שוב, אני יכול לשנות אותו, זה לא ממש משנה, ואני אשאר במקום. אז מה קרה? לא משנה איזה סימן ראיתי על הסרט, הדבר הראשון שאני עושה זה לעבור למצב הסופי ולהישאר במקום. בצורה הזאת החישוב מסתיים, והפלט של החישוב זה מה שנמצא משמאל לראש, ובגלל שאנחנו נמצאים בתא הראשון של הסרט, אין שום דבר משמאל לראש. אז בעצם הפלט הוא המילה הריקה. Q1 ו-QF זה אותו... מצביעים לאותו מקום? QF ו-QF זה שני מצבים שונים, ואני מתחיל ב-QF ואני עובר ישר ל-QF. אבל QF מצביע לאותו מקום, אם אני מבין נכון. המצבים לא נמצאים על הסרט. לא, המצבים זה משהו שהוא חיצוני לסרט. אם תזכרו בציור שהיה לנו מקודם, היה לנו את הסרט, אוקיי. ופה היה לנו איזשהם מצבים. אז במקרה הזה יש לנו את Q0 ו-QF. זה הסרט ויש לי את הראש. אז הראש נשאר על התא הראשון, ואני פשוט עובר מ-Q0 ל-QF ומסיים. למה QF לא יכול להיות שווה ל-QF? אז הוא יכול להיות, זה עניין של הגדרה של מה קורה בחישוב ברגע שאנחנו מתחילים ישר במצב סופי. יכול להיות שפשוט לא מתבצע אף צעד, וגם אז היה בסדר במקרה שלנו, אבל זה פשוט עניין של הגדרה. אוקיי, בואו נראה עוד דוגמה פשוטה. אז דוגמה שנייה, זה מכונת טיורינג שמחשבת את הפונקציה f של x שווה ל-1 בחזקת הגודל של x. מה זה אומר הסימון הזה? זה רצף של x1. כלומר, אם x הוא מילה באורך 3, אז הפונקציה תחזיר לנו רצף של 3 1. למשל, f של 1 1, זה לא דוגמה טובה. f של 1 0 1, זה פשוט רצף של 3 1, כי הקלט שלנו באורך 3. ו-f של המילה הריקה, זה גם כן יהיה המילה הריקה. אז איך הייתם מציעים לי לממש את המכונה שמחשבת את הפונקציה הזאת? יש עוד רגע שאלה על הדוגמה הקודמת. על מה? על הדוגמה הקודמת, על הדלטה שם? כן, בואו נסיים את הדוגמה הזאת ונחזור רגע לדוגמה הקודמת. ופשוט משנים את כל... תמיד לכתוב 1 ולעבור ימינה, וכשרואים בלנק לעבור למצב סופי. אני רוצה לבוא ולשנות את התוכן של הסרט עד שאני מגיע לתא הרקע הראשון ולעצור. אז אם אני אתרגם את מה שהצעתם להגדרה של דלטה, אז בעצם כל תו שאני אראה מאלף בית הקלט, לכל סיגמה וסיגמה, אני רוצה שדלטה של Q0 וסיגמה, מה שתעשה זה, אני אשאיר את הסיגמה, אני אחליף את הסיגמה הזה ב-1, אני אזוז ימינה, ואני אשאר באותו מצב, Q0. ובגלל שאני נשאר באותו מצב, אז אני אמשיך לזוז ימינה, ולהחליף את הסימנים האלה ב-1. וכשאני רואה את הבלנק הראשון, אז אני אעבור למצב הסופי. ואני אשאר במקום, ואז התוכן של הפלט שלנו, זה יהיה כל האחדים שרשמתי לפני כן. אוקיי. אז הייתה לכם שאלה? כן, אני חושב פשוט התבלבלתי בסימון הסיגמה, זאת אומרת שזה יכול להיות כל אופט מאלף פשוט? כן, אני אומר, לכל סיגמה בסיגמה, או לכל סיגמה בגמא, ככה אני מגדיר את הפונקציה. נראה קצת כמו בלנק, תודה. אוקיי, אז יש לכם עוד שאלה? אתה יכול להסביר את השלב האחרון עוד פעם? פה? המעבר השני? שורה מעל. זה? כן. אוקיי, אז אני נמצא במצב Q0, ואני אומר, כל תו שאני רואה על הסרט, כל איזשהו סיגמה,
זה יכול להיות 0, זה יכול להיות 1, זה יכול להיות כל דבר באלף בית הקלט. אני רוצה להחליף אותו באחד. אני מזיז את הראש, תא אחד ימינה, ואני נשאר באותו מצב, אני נשאר ב-Q0. למה? כי אני רוצה להמשיך את הפעולה הזאת, להמשיך ולהחליף את הסימנים באחד. מתי אני יוצר? אני יוצר כשאני רואה את הבלנק הראשון, ואז אני עובר ל-QF, שזה המצב הסופי, ואני יוצר ונשאר במקום. אוקיי, אז בואו נעבור לתרגיל. רגע, אפשר גם שאלה? כן. בשלב הזה האחרון, אז נגיד יכולת לשים כל דבר במקום הבלנק, נכון? כן, יכולתי לרשום שם כל דבר, כי זה לא נכנס לנו לתוך הפלט. אוקיי, תודה. דבר כזה צריך להוכיח באינדוקציה? כן. לא, אני ראיתי צורך להוכיח את זה לך, אבל כן. אוקיי, בואו נראה את התרגיל הראשון שלנו, התרגיל המרכזי. אז יהיה מכונת תיאורים שמחשבת את הפונקציה f של x שווה x פלוס 1. אז זה נראה פשוט, אבל זה פחות פשוט ממה שחושבים. ואיך הייתם מציעים לי לעשות את זה? רגע, x זה 0 או 1? כן, אז בואו נניח ש-x הוא בבסיס בינארי, ו-f של אפסילון זה גם כן אפסילון. איזשהו מקרה כזה. אפשר להגיע לבלנק הראשון, לחזור אחד שמאלה, ואז אם הוא 0 להפוך ל-1, אם הוא 1 להפוך ל-0-1, לא, כל פעם צריך ללכת עוד שמאלה. כן, אז אתה בעצם מציע לנו את הפתרון הרגיל של איך אנחנו עושים חיבור, אז פשוט לבוא, ואם יש לי איזשהו מספר כזה, 1, 0, 1, 1, ואני רוצה להוסיף לו 1, אז אני עובר על המספר מכיוון ימין, וכל האחדים שאני נתקל בהם אני מחליף אותם באפסים, עד שאני נתקל באפס הראשון, ומחליף אותו באחד. וזה יהיה התוצאה. וזה עובד, זה בעצם חיבור שאנחנו לומדים בשיטת בית הספר. אבל מה תהיה הבעיה שלנו? צריך מצב ששומר אם יש קרי. אז נכון, הבעיה שלנו כאן זה שיהיה לנו איזשהו קרי בחישוב. למשל, אם הקלט שלנו נראה ככה, 1, 1, 1, ואז אני בא ואני מתחיל לשנות את זה. אני אשנה כאן ל-0, וכאן ל-0, וכאן ל-0, ואז אני רוצה לכתוב כאן 1. אבל אופס, אין לנו פה תא. אין לי איפה לכתוב את ה-1 הזה. אז אני צריך לעשות משהו טיפה יותר מתוחכם בשביל לפנות מקום לקרי הזה. אז אנחנו הולכים לעשות את הדבר הבא. הייתה לכם הצעה, לא שמעתי? אפשר להזיז את כל הקלט ימינה. כן, זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נזיז את הקלט ימינה כדי לפנות מקום. אז אני הולך להציג לכם את האלגוריתם של הפתרון, ואני אומר לכם מראש שזה לא הדבר הכי יעיל שאפשר לעשות, ואפשר לעשות אולי משהו שהוא טיפה יותר חסכוני וטיפה פחות מסורבל, אבל אני רוצה שכן תראו את זה בכל מקרה, כי יש פה איזושהי טכניקה שימושית, שזה בטח יעזור לכם גם בתרגיל בית. אוקיי, אז מה היה האלגוריתם שלנו? אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לסמן את התא הראשון בסרט. אז נסמן בדולר את התא הראשון בסרט. למה? אתם תראו שזה יעזור לנו כדי לדעת איפה נמצא בכלל התא הראשון. כי אם אנחנו לא נסמן את התא הראשון, אנחנו לא נוכל לדעת שהוא התא הראשון, כי המכונה כשהיא רצה, אין לה מושג מה המספר של התא שהיא נמצאת עליו. אוקיי. בשלב השני, כמו שהצעתם, אני הולך להזיז את הקלט תא אחד ימינה. ובשלב השלישי, נבצע את החיבור. אחרי זה, אם השתמשנו בתא הראשון, כלומר אם היה לנו קרי אז אנחנו בסדר,
אבל אם לא השתמשנו בתא הראשון, אז אני עכשיו צריך שוב להזיז את כל התוצאה שמאלה. אם לא השתמשנו בתא הראשון, כלומר לא היה לנו קרי, אז נזיז את התוצאה שמאלה. יפה. ובשלב החמישי, מה שאני רוצה לעשות זה לזוז עד הסוף ימינה ולעצור. אז נלך ימינה ונסיים. כי אתם זוכרים שכשאנחנו מסיימים אז הפלט שלנו הוא יהיה מה שמשמאל לראש. אז אם אני רוצה שהתוצאה של החיבור תהיה הפלט, אני צריך להזיז את הראש כדי שהוא יהיה מימין לתוצאה. אוקיי, אז איך תראה הבנייה שלנו? אז נניח שהאלף בית הקלט זה 0-1 ואלף בית העבודה זה 0-1 דולר ובלנק, והמצבים יהיו המצבים הבאים. יהיה לנו את Q0 שזה מצב התחלתי. אפשר שאלה? רגע, אני אסיים מצבים ותוכלו לשאול אותי. אחרי זה אנחנו צריכים להזיז את הקלט ימינה, אז יהיו לנו שני מצבים להזיזה ימינה, אני אקרא להם Q-Shift-Right 0 ו-Q-Shift-Right 1, מצבים להזיזה ימינה. אחרי זה בשביל הפעולה של החיבור אנחנו נעשה את זה עם מצב שנקרא Q-Add, מצב לפעולת החיבור. ואחרי שסיימנו פעולת החיבור, יכול להיות שנצטרך לבצע הזזה שמאלה. אז יהיו לנו שלושה מצבים, Q-Shift-Left 0, Q-Shift-Left 1 ו-Q-Shift-Left Blank. זה מצבים להזזה שמאלה. ויהיה לנו עוד איזשהו מצב, Q1, שאנחנו נשתמש בו בשביל לזוז ימינה לפני שמזיזים שמאלה. תכף תראו למה אנחנו נצטרך אותו, כי זה הכרחי. אוקיי, ובשלב החמישי אנחנו רוצים ללכת ימינה לפני סיום, אז זה מצב להליכה ימינה לפני סיום, ו-QF. זה המצב הסופי. אוקיי, אז יש לכם שאלות על האלגוריתם? כן. כן. למה שנזיז את הקלט שמאלה עוד פעם גם אם לא היה קרי? אז אנחנו רוצים להזיז את הקלט שמאלה? אנחנו רוצים להזיז את הקלט שמאלה בשביל המצב שהקלט הוא מורכב רק מאחדים, ואז כשאני מבצע את הפעולה של החיבור, אני רוצה שיהיה לי פה עוד איזשהו תא, שאני אוכל לשים בו את הקרי, את הספרה שמתווספת. התכוונתי שאחרי שהזזנו את הכל ימינה, ויש לי 0 בתא הראשון, ולא היה קרי, למה להחזיר את הכל? אוקיי. אז לא אפשר להחזיר הכל. כי יש לי 0 בהתחלה הזאת, למה להחזיר? לא, יש בו דולר. יש בו דולר. אז אני בהתחלה פשוט מסמן בדולר את התא הראשון, באלגוריתם הזה, ובכל מקרה אני צריך להחזיר את הכל שמאלה, במידה ולא היה קרי. כן, סבבה. אבל שוב, כמו שאמרתי מקודם, זה כנראה לא הבנייה הכי יעילה, ויכול להיות שתוכלו לעשות משהו יותר יעיל בעצמכם, אבל אנחנו רואים את זה בשביל הטכניקה. אוקיי, אז אני מתלבט מה למחוק, אני לא יכול לעבור לצד השני כי אתם לא תראו את זה. טוב, אז אני אכתוב את זה בצד השני ונעבור. אז איך אני הולך להציג את הפונקציית מעברים? את הפונקציית מעברים אני הולך להציג לכם בטבלה. איך תראה הטבלה?
יהיה לי את המצבים, כאן יהיה לי את המצבים, ויהיה לי איזשהם תאים שאני רואה על הסרט, זה יכול להיות 0, זה יכול להיות 1, יכול להיות דולר, זה יכול להיות בלנק. והשורות בטבלה זה יהיה פשוט המעברים של דלטה. כאן יהיה לי את Q0 וכן הלאה. אוקיי, אז בואו נתחיל להשאיר את הטבלה. אני נמצא במצב ההתחלתי, ב-Q0, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לסמן את התא הראשון בדולר. אז לא משנה מה אני רואה, אם זה 0 או 1, אני רוצה לרשום את הדולר. אני אחזיר אתכם רגע ללוח השני, כדי שתוכלו לראות. בשלב הראשון אנחנו רוצים לסמן בדולר את התא הראשון, ואחרי זה להתחיל להזיז את הקלט, תא אחד ימינה. בשביל זה יש לנו את המצבים Q-Shift-Right 0 ו-Q-Shift-Right 1. אז אנחנו הולכים עכשיו להשתמש בהם. ומה הם אומרים המצבים האלה? Q-Shift-Right 0 ו-Q-Shift-Right 1. ה-0 וה-1 הזה בסך הכל אומר מה הסימן שעכשיו אני זוכר אותו בראש ואני רוצה להעביר אותו הלאה. אז אם עכשיו אני ראיתי 0 ואני רוצה להזיז את אותו אחד ימינה, אז אני זוכר שראיתי את ה-0 הזה על ידי זה שאני עובר ל-Q-Shift-Right 0 וזז ימינה. ואותו דבר אם ראיתי 1, אני עובר ל-Q-Shift-Right 1 וזז ימינה. את הדולר הזה אני לא אראה, כי הוא לא נמצא בסרט בתחילת החישוב, ואם ראיתי את הבלנק אז אני פשוט יכול לעבור למצב הסופי. אוקיי, אז זה מה שקורה בהתחלה. עכשיו מה קורה במצבים האלה Q-Shift-Right 0 ו-1? אז אם אני ב-Q-Shift-Right 0, אני בעצם זוכר שהרגע ראיתי את התו 0, ואני רציתי להזיז אותו ימינה, אז אני כותב אותו, ואם שוב ראיתי 0, אז אני אשאר ב-Q-Shift-Right 0, ושוב יזוז ימינה. ואם ראיתי 1, אני אעבור ל-Q-Shift-Right 1, ואני אזוז ימינה. תודו? כן. האם בלנק זה יהיה שקול ל-0? מה הכוונה? לא, אמרנו שאם הקלט הוא ריק, אם המילת קלט היא המילה הריקה, אז אני מחזיר כפלט את המילה הריקה. אז בגלל זה עשיתי כמו מה שכתוב, שאם אני רואה בלנק ישר על ההתחלה, כשאני נמצא ב-Q0, אז אני ישר עובר למצב הסופי. אוקיי, אז אם אני ב-Q-Shift-Right 1, אני כותב את האחד שזכרתי, ואותו דבר אני זז ימינה. 1 ו-Q-Shift-Right 0. יפה. מתי זה מסתיים? זה מסתיים כשאני מגיע לבלנק הראשון, וכשאני מגיע לבלנק הראשון, אני כמובן שאני רוצה לכתוב את מה שזכרתי, אם זה 0 או 1, ולעבור לשלב הבא של האלגוריתם, או אני אזכיר לכם מה זה היה. רואים? השלב הבא באלגוריתם זה הפעולה של החיבור. ובשביל הפעולה של החיבור יש לנו את המצב QL. אני עובר ל-QL. אני יכול לשאר במקום. יפה. מה קורה ב-QL? QL זה פשוט הפעולה של החיבור כמו שאמרנו. שאנחנו מחליפים אחדים באפסים, עד שאנחנו נתקלים באפס הראשון, ומחליפים אותו באחד. אז כל עוד אנחנו רואים אחדים, אנחנו נחליף אותם באפס, ונזוז שמאלה, ונשאר ב-QF, עד שאנחנו נתקלים באפס הראשון, ונחליף אותו באחד. תכף אני אגיד לאיזה מצב אנחנו נעבור. או שאנחנו נתקלים בדולר, ובדולר אנחנו נתקל כאשר היה לנו איזשהו קרי. אז אם היה לנו קרי, אז אני רוצה לכתוב פה 1. יפה. עכשיו, נחזיר אתכם בלוח השני. אם לא היה לנו קרי, אז אנחנו יכולים ישר לעבור לשלב 5, וללכת ימינה ולסיים. זה QR, ואם לא השתמשנו בתא הראשון, אם לא היה לנו קרי, אז אנחנו צריכים ללכת ימינה לפני הזזה שמאלה. אז בואו נוסיף את זה לטבלה.
אז אמרנו שאם היה לנו דולר, כלומר השתמשנו בתא הראשון, אנחנו עוברים ל-QI ונתחיל לזוז ימינה. ואם לא היה לנו קרי, זאת אומרת שהיה איזשהו אפס שהחלפנו באחד, אנחנו נתחיל לזוז ימינה, לפני הזזה שמאלה. ובלנק אנחנו לא אמורים לראות. אוקיי, אז מה זה Q1? Q1, אני פשוט רוצה לזוז ימינה, אז לא משנה מה אני רואה, אני אזוז ימינה. אני לא משנה את התוכן של הסרט. דולר אני לא אראה, וכשאני מגיע לבלנק הראשון, אני רוצה להתחיל בהזזה שמאלה. אז אותו דבר בדיוק. אם ראיתי בלנק, אני עובר למצב שנקרא Q-Shift לבלנק, שאני פשוט זוכר שאני עכשיו רואה בלנק ואני רוצה להזיז אותו תא אחד שמאלה. אוקיי, אז אני יכול לזוז, אני אשאיר את הבלנק הזה פה, ואני אזוז תא אחד שמאלה. עכשיו שוב, יש לי את שלושת המצבים, Q-Shift לבלנק, Q-Shift ל-0, ו-Q-Shift ל-1. שפה, בדיוק כמו מקודם, הבלנק ב-0 ו-1 זה מה שאני זוכר שאני רוצה לכתוב. אז אני כותב את מה שזכרתי, ואני עובר למצב המתאים לפי מה שאני רואה. ואני זז ימינה פעם. לא, שמאלה, סליחה. אני עושה Shift left. אז אני זז שמאלה. כן, טיפה מבלבל, אבל זה לא מסובך. ואם אני זוכר 0, אז אני רושם את 0. בדולר אני יכול להתעכל, ואם אני אתעכל בו, אז אני ארשום את ה-0 הזה שזכרתי, ואז אני אעבור למצב QR. וכנ"ל לגבי Q-Shift ל-1. אם אני רואה דולר, אז אני רושם את האחד הזה, ואני עובר ל-QR. אני אזכיר לכם, בלי לעבור לוח, ש-QR זה מצב של הליכה ימינה לקראת סיום. אז אני אכתוב QR, זה פשוט ללכת ימינה, בלי לשנות את התוכן של הסרט. בדולר אני לא אמור להתעכב, כי כבר מחקנו אותו, וכשאני מגיע לבלנק, זה אומר שהגעתי לקצה הימני של התוצאה, ואני יכול פשוט לעבור למצב הסופי. זהו, סיימנו. זה היה קצת ארוך, אבל לא נורא. דו? כן. ב-QAdd אתה בטוח שאין טעות? אני בטוח שמה? ב-QAdd. כי אתה הולך ימינה ושמאלה וימינה. אני הולך ימינה? לא, ב-QAdd. בשורה הרביעית. או? בשורה הרביעית. בחיבור. QAdd. בוא נראה מה עשיתי פה. אם ראיתי דולר, אז החלפתי אותו באחד, ואז אני מתחיל ללכת ימינה. כלומר, אני חוסך איזשהו צעד ימינה. אני יכול לעמוד גם במקום, זה לא משנה. אם אני רואה 0, אם אני רואה 1, אני מחליף אותו ב-0, וממשיך לזוז שמאלה, ממשיך לעשות את הפעולה של החיבור. ואם אני רואה 0, אני מחליף אותו ב-1, ואני עובר ל-Q1. עכשיו, Q1 זה מצב שהוא הולך ימינה גם ככה, אז אני חסכתי לו צעד אחד ימינה. אני יכולתי לעצור בו ולהישאר במקום, אבל זה בסדר. אז לא הבנתי את פעולת החיבור. פעולת החיבור, אני פשוט זז שמאלה, כל עוד אני רואה חדים ומחליף אותם באפסים. כן, אתה רואה, יש פה איזושהי לולאה שאני נשאר ב-QAdd, עד שאני נתקל באחד הראשון, או סליחה, באפס הראשון, אני מחליף אותו באחד, ואז אני עובר למצב הבא, שזה Q1, ואני מתחיל לזוז ימינה. אוקיי. סבבה. תודה.
אוקיי, זה באמת הייתה דוגמה שהיא באמת יותר מורכבת מהדוגמאות שראינו קודם, אבל זה הפעם הראשונה והאחרונה שאתם תראו דבר כזה בתרגולים. אז אתם תצטרכו אולי לעשות משהו דומה בתרגיל בית, ואולי גם בהרצאה תראו משהו ברמת מורכבות כזאת, וזהו, וכאן זה מסתיים. הקורס הזה לא עוסק בתכנות של מצבים ומכונות טיורים, אנחנו נעסוק בדברים שהם יותר אבסטרקטיים ויותר נקיים, וזה אנחנו מראים לכם רק באמת שקבלו תחושה של איך נראה המודל, מה אפשר לעשות איתו, ולמה הוא מספיק בשבילנו, שזה אנחנו נראה בתרגול הבא. אוקיי, אז זה הסוף של התרגול שלנו, וזה מקום טוב לעצור בו, אז תודה לכם ואני מקווה שתבואו גם בשבוע הבא.